טוב, תשמעו. אני החלטתי להביא שחקן חיזוק לקבוצה. אני רוצה לחשוב מי מהשחקנים הזרים אולי ששיחקו בישראל. אני חשבתי מארגנטינה, אני לא יודע מה. אולי מישהו מריבר פלייט? אנחנו במצב לא טוב. נראה לי שמי שיכול לעזור לנו פה זה מסי. שלום, שלום לכולם. ג'קי. אלן, אלן, אלן. אני מסתכל טוב, ואני לא מאמין. מי נכנס? מה קורה, חברים? מה נשמע? ג'קי מנחם. איך אני אוהב אותו, אני מת על ג'קי, מת. איזה כיף לחזור, אה? אני ראיתי את העונה הקודמת, שהוא טוב. לא מסי, אבל ג'קי. בוא, אני לא רוצה שנדבר יותר מדי. הלאה, לכו, כל אחד כדור, כל זוג כדור, שם למטה פה להסתדר על הקו. כולם ביחד, כמו קבוצה. טוב. האמת ששיעי הרים לי טלפון, אמר לי, תשמע, ג'קי, אני מבקש ממך לעזוב את הכל, כל מה שאתה רוצה זה לא מעניין אותי, ואני קורא לך בשביל המדהים. תולו, שיעי, אני אצלך.